אני אסתר הרצוג, אני אנתרופולוגית חברתית ואני מרצה במכללת בית ברל ובמכללת לוינסקי למחקר על קליטת עולי אתיופיה. אני הגעתי בעקבות עבודה שעשיתי עם משרד עבודה ורווחה ועם הג'וינט, כשהתבקשתי להכין קורס להכשרה של סומכות. סומכות אלה נשים שעובדות עם המשפחות, בעיקר עם נשים, מדריכות אותם לניהול משק בית וטיפול בילדים. אז הכנתי את התוכנית ההכשרה הזאת, ולצורך הכנת התוכנית נסעתי למרכזי קליטה בארץ. ונפגשתי עם עולים מאתיופיה ובעיקר עם פקידים במרכזי קליטה, ושמעתי מהם על העולים ומה הצרכים שלהם וכו' וכו'. ואז אמרתי שהייתי רוצה לעשות את הדוקטורט, כבר היה לי תואר שני גם בחינוך וגם בעבודה סוציאלית. אמרתי אני רוצה לעשות את הדוקטורט על הנושא של קליטת עולי אתיופיה. אז עשיתי גם את עבודת השדה מרכז קליטה באור עקיבא, ונכנסתי לשם ב-83. זה היה בערך כמה חודשים אחרי שהגיעו עולים למרכז הקליטה, והצלחתי להשיג קרוון בתוך מרכז הקליטה, וגרתי שם במשך שנה, יחד עם הבן הקטן שלי, שהיה אז בן שנתיים. אז היינו שם, גרנו שם בקרוון, במרכז קליטה, במשך כל השבוע. באמצע השבוע הייתי גם נוסעת הביתה וחוזרת למחרת בבוקר, ובסוף שבוע בדרך כלל הייתי בבית, ומדי פעם נשארתי גם במרכז הקליטה. ועבודת שדה זה אומר שאתה חי שם, חווה את הדברים, משולב במה שקורה, מתיידד עם אנשים, משתלב במה שקורה שם, וכותב יומן שדה. וכתבתי באמת יומן שדה, כתבתי יומן שדה מאוד מאוד מפורט של 1200 עמודים מודפסים שיש לי, זה כמות רציני. ואחר כך, אחרי כשנה, אפילו יותר משנה, למעשה שנה וחצי, אני של עבודת שדה, אני יצאתי וישבתי באיזה דירה שמצאתי, מקום שמצאתי, ישבתי שם עוד איזה 3 שנים או 4 שנים וניתחתי את כל החומר. והתזה עוסקת בטיפול הבירוקרטי בעולי אתיופיה. עכשיו, מה זה הטיפול הבירוקרטי? הטיפול הבירוקרטי זה אומר מרכז קליטה, מסגרת, ארגון, שהוא שייך לארגון. הוא שייך למערכת בירוקרטית כמו הסוכנות היהודית, ומערכות בירוקרטיות נוספות או ארגונים נוספים שקשורים לטיפול בעולים מאתיופיה. וראיתי בהדרגה איך הארגונים שטובים את החוטים מסביב לעולים כדי להיות מעורבים בתהליך הזה של ההשתלבות שלהם. וארגונים רבים מצאו שכדאי להם להיות מעורבים בתהליך הזה בצורות שונות ומסיבות שונות. אז הייתה כמובן הסוכנות היהודית שהם הביאו את העולים מאתיופיה והם החזיקו בהם. הם החזיקו בהם בתוך מרכזי הקליטה במשך תקופה ארוכה מאוד. עולי אתיופיה היו במרכזי קליטה לפעמים 2, לפעמים 3, לפעמים יותר. וכמובן שהתקציבים למרכזי הקליטה הם תקציבים של הסוכנות היהודית. בזכות המרכזי קליטה האלה, הסוכנות היהודית קיבלה תרומות מאוד נדיבות, גם מיהדות קנדה, גם מיהדות ארצות הברית, מהיהודים שבאו באוטובוסים. אני הייתי שם מרכז קליטה, ראיתי את האוטובוסים של התיירים שמגיעים לראות את העולים איתי, אז זאת הייתה אטרקציה. אז הגיעו העולים האלה באוטובוסים. אני יודעת, כאלה היו מגיעים 2 או 3 בשבוע, לפעמים פחות, תלוי. והם היו עושים להם סיור בתוך מרכז הקליטה, אומרים להם, הנה אנחנו פה, פה יש אולפן, ופה יש את זה, ופה יש את זה, ולוקחים אותם לגן הילדים, היה שם גן ילדים של הילדים הקטנים בתוך המרכז קליטה, לקחו אותם לראות את הילדים וכו'. וכמובן, בזכות האטרקציה הזאת, כאילו אחר כך הביאו הרבה
הגיעו הרבה תרומות לסוכנות היהודית. זאת אומרת, ההבנה שלי הייתה שהעולים המרוכזים בתוך מרכז הקליטה שימשו כמשאב להשגת תקציבים, להשגת למימוש אינטרסים כאלה ואחרים. אינטרסים של חליפין עם ארגונים אחרים, של קשרים עם ארגונים אחרים, של כמובן השגת תקציבים וגם כמובן של הרחבת המערכת שלהם. הרחבת המערכת זה אומר עוד משרות ועוד מבנים ועוד וכולי וכולי. ההתנהלות הבירוקרטית הטיפוסית. זה לא משהו שמיוחד לסוכנות היהודית, זה התנהלות בירוקרטית מוכרת טיפוסית במחקר הסוציולוגי. אז זאת הייתה המסקנה המרכזית, או אחת המסקנות המרכזיות, ואחר כך אני ראיתי את זה בצורות שונות גם בהקשר של ארגונים אחרים. ראיתי את האולפנים של משרד החינוך, היה שם אולפן בתוך מרכז הקליטה. טוב, אולפן, כן, האנשים צריכים ללמוד עברית, נכון? ואז אני הבחנתי למשל שהגברים למשל לא רצו להיות באולפן, או מהר מאוד רצו ללכת לעבוד. אבל אם היו יוצאים לעבוד, אז היו מאיימים עליהם שהם יפסידו את הקצבה. זאת אומרת שהיה אילוץ להחזיק אותם באולפן. למה? כי משרד החינוך רוצה אחיזה, היה גם מעוניין באחיזה בעולים שהם יהיו שם. עכשיו אתה שואל את עצמך, כשאתה רואה, כשאני רואה את העולים, שהם יותר ממה שהם רוצים ללמוד עברית, הם רוצים ללכת לעבוד ולהתפרנס, שזה הדבר הכי מתקבל על הדעת. אתה בא למקום חדש, או אפילו שאתה תושב, אתה צריך פרנסה, אתה צריך להתקיים. ונושא של השפה הוא נושא שהוא חשוב, אבל הוא צריך להיות מחובר לקונטקסט. אתה הולך לעבוד ב, אני יודעת מה, במפעל, לא יודעת מה, לייצור נעליים, אז אתה צריך, אולי אתה לא צריך בכלל שפה עברית, אני לא יודעת. בקיצור, המסגרת הזאת של האולפנים, ראיתי איך היא יותר ממה שהיא שימשה את הוראת השפה העברית, היא הרבה יותר שימשה את המערכת, הארגון שהפעיל את האולפנים, ונתן הרבה עבודה למורים שהיו שם. עכשיו ראיתי שהאולפנים הללו, למשל, מותאמים לשעות של הגנים, או אגיד ההפך, גני הילדים, גן הילדים במרכז קליטה היה מותאם לאולפן. זאת אומרת, אם האולפן עובד נניח עד 11:30, אז גן הילדים היה נסגר גם ב-11:30. זאת אומרת, הרעיון של גן הילדים הוא לא שאנשים הללו צריכות נניח ללכת לעבודה, הגן הילדים היה מותאם לזה, לשעות האולפן. זאת אומרת, הצורך או המענה שהגן ילדים צריך לתת, זה מענה שצריך להיות מתאים לארגון ולא לא לאנשים. כי אנשים למשל ביקשו שיחזיקו את הילדים עד 4, שיהיה מעון כמו מעון רגיל. שיכולו ללכת לעבוד, נשים רצו ללכת לעבוד. אז לא, זה בשום אופן לא ניתן. לא היה דבר כזה. עכשיו, אם אתה מסתכל למשל על הילדים, אז את הילדים שמו בכיתות קלט. מה זה כיתות קלט? כיתות נפרדות. כמו מרכז קליטה. אתה לוקח את האנשים, מפריד אותם, שם אותם לחוד בתוך מרכזי הקליטה. אז ככה בתי ספר, לקחו את הילדים, שמו אותם בכיתות נפרדות. כיתות שלהם בנפרד. עכשיו, הכיתות האלה היו כיתות קטנות. נניח, היה לך בגיל 10, היו אולי 8 ילדים אתיופים, מעולי אתיופיה, והיו שם נניח 2 כיתות בבית הספר. אז במקום לקחת את 8 ילדים, לשלב אותם בשתי הכיתות, או אפילו בכיתה אחת, כי הכיתות לא היו גדולות. במקום זה פתחו כיתה שלישית, ושמו את הילדים מאתיופיה בכיתה נפרדת. כן? וההסבר היה שלמעשה זה לטובתם. כי ככה הם ילמדו יותר טוב, ככה ישקיעו בהם יותר, ככה יביאו אותם לרמה שלנו, של הילדים שלנו, יותר מהר. ייתנו להם טיפול שהוא מתאים להם ומכוון לקדם אותם יותר מהר, יותר בהילות. כמובן שמה שקורה הוא ההפך, דבר הפוך. כי מרגע שאתה נותן חינוך נפרד, אתה גם נותן חינוך מפלה, חינוך נחות. אז זה בעצם מה שקרה. הילדים האלה הורחקו מהילדים האחרים בפועל, וגם המורות שלימדו אותם, הם קיבלו מסר, מסר לא מילולי, מסר סמוי, שבעצם הילדים האלה לא מסוגלים. הם באים מתרבות אחרת, פערים תרבותיים, רמה מאוד נמוכה.
אז כאילו אנחנו רק צריכים ללמד אותם קצת עברית, משהו לתת להם. אבל בסך הכל הם לא מסוגלים למי יודע מה. ויותר מכך, אין ביקורת על המורות האלה. כי כל המערכת מניחה שבלאו הכי הילדים ברמה נמוכה. אז מה שהמורה עושה זה בסדר, ואין שום ביקורת ואין שום ציפיות מהמורה. אז כמובן שהנבואה מגשימה את עצמה, והילדים מגיעים להישגים מאוד מאוד דלים. אחר כך כשאתה רואה את ההישגים בבגרות אחרי שנים, אתה רואה מה קרה בבגרות, אתה יכול להבין מה קרה. זה לא שהילדים הם בעלי יכולות אינטלקטואליות נחותות. לא. אלא המערכת נטבע אותם, שלחה אותם למסלול נפרד, מסלול שבפועל היה מסלול שגרם, הביא אותם למקום חלש יותר, נחות יותר וחסר סיכוי וחסר עתיד. עכשיו, אם אתה תלך לנושא של עבודה, כשהחזיקו את האנשים במשך שנתיים, שלוש, או אפילו שנה, בתוך מרכז הקליטה, למעשה מנעו מהם, א', את ההתחברות לאוכלוסייה הרחבה, וב', דחקו, לא אומרת שמנעו את כל, את ההשתלבות שלהם בכלל, אבל הרחיקו את זה, עיכבו את ההשתלבות שלהם בעולם העבודה, ובכל תחומי החיים, ובוודאי בחברה הרחבה. עכשיו, אני זוכרת כשהם רק הגיעו לארץ, העולים הגיעו ב-83 לארץ, אני זוכרת איזו התלהבות הייתה בארץ, הייתה התלהבות עצומה של התושבים. אנשים מאוד מאוד רצו לבוא, להכיר את העולים, לעזור להם, להתחבר אליהם. היו מביאים להם ערימות של מעלות, עיתולים ובגדים ומה לא. אחר כך, אחרי תקופה מסוימת, היו מביאים להם כל מיני ערימות של בגדים שרצו להיפטר מהם, שזה הפך להיות גם כן סיפור די עלוב בפני עצמו. אבל בהתחלה אני זוכרת את ההתלהבות העצומה שהייתה ליצור קשר, לבוא לאנשים וליצור קשר איתם. זאת אומרת, היה יכול להיות פה מפגש יוצא מן הכלל, של בגובה העיניים, של קשר אישי ואנושי. אבל מה קרה? אנשים באו, הביאו את מה שהביאו ואמרו להם, לא, אתם לא יכולים לגשת לאנשים, אנחנו פה. אז הפקידים הפכו להיות מתווכים בין העולים לבין הוותיקים. אמרו להם, תשאירו לנו פה, אנחנו כבר נדאג לזה. עכשיו, מה הם עשו עם זה? זה כבר סיפור אחר. כן נתנו, לא נתנו, זרקו, לא חשוב. אבל הסיכוי, האפשרות, שההזדמנות ליצור את הקשר הישיר, למעשה הפקידים חסמו את זה. הכל, עכשיו אני פה מגיעה לטענה שלי, שלא מדובר בגזענות. לא שאין גזענות, יש גזענות. אבל הנקודה החשובה בעיניי, היא הנקודה של ההבניה של הפטרונאז', ההבניה של החסות, ההבניה של של הטיפול המתנשא בעולים, לא ממקום של לעשות להם רע, ממש לא, אלא משום שהמערכת פעלה כמערכת בירוקרטית, וההתנהלות היא התנהלות טיפוסית בירוקרטית. מה זה התנהלות טיפוסית בירוקרטית? זה אומר שאני פקידה, ואני לא רוצה לבלבל לי במוח יותר מדי, מה אתה מביא לי בלגנים, חבילות, אין לי זמן לזה, אין לי סבלנות לזה, וכאילו מה פתאום, מה אתה מלביש עליי עוד ג'ובי, לא רוצה את זה, מקסימום אני אעביר את זה עם איזה רכז תרבות, או עם איזה סומכת שהיא תעביר כבר למשפחות, וכו' וכו'. זאת אומרת שההקמה של המנגנון המטפל הזה, הפך להיות מנגנון מתווך, שמרחיק את את העולים מהקשר הישיר, מונע או חוסם את הקשר הישיר בין החברה הרחבה לבין העולים דרך התיווך הזה. עכשיו אז אני חוזרת ואומרת שלא מדובר פה בגזענות. אני אתן לך דוגמה. מה עושה ההפרדה והריכוז של העולים כקטגוריה הומוגנית, כקטגוריה נפרדת? מה זה עושה? איזה תהליכים מתפתחים כתוצאה מכך? למשל, אמרתי שהילדי העולים הכניסו אותם לכיתות קלט נפרדות. עכשיו, בית ספר מסוים, יום אחד, המנהל אמר, אני לא מוכן שהילדים יבואו לפה, כי
אין לי כיתות. הכיתה הזאת שהם לומדים בה צריכה לעבור שיפוץ. אז הם צריכים לחזור למרכז קליטה, שילמדו במרכז קליטה. אני לא יכול להחזיק אותם. עכשיו, אם העולים האלה היו משתלבים בכיתות, אז כמובן שלא היה מצב כזה בכלל. אי אפשר היה לעלות על הדעת, להרחיק אותם, להגיד אתם לא יכולים לבוא לבית ספר. אבל ברגע שהם היו כיתה נפרדת, אפשר להגיד, אל תבואו, אנחנו לא רוצים אתכם פה. גם כל הטיפול המפריד הזה יצר איזה לגיטימציה או איזה אפשרות לטפל בהם אחרת מאשר ילדים רגילים. הם לא ילדים רגילים, הם ילדים שלכם, לא שלנו, נכון? אז לא נוח לנו, תחזיקו אותם אצלכם במרכז הקליט. אז כשמנהל בית ספר החליט יום אחד, הודיע שהכיתה לעולים מאתיופיה לא יכולה לבוא לבית ספר, מנהל המרכז קליטה מאוד מאוד כעס, מאוד כעס. מה זאת אומרת? מה עושים לילדים שלו? כן, זה ילדים שלו, נכון? מה פתאום עושים דבר כזה? הוא מאוד מאוד כעס. ואני הייתי שם עוזרת של רכז התרבות, התנדבתי להיות עוזרת של רכז התרבות, כי הבנתי שזה ייתן לי נגישות נוחה למפגשים האלה במשרד. במשרד, בין הפקידים ובין העולים. ואז נסעתי יחד איתו לבית ספר, ושנינו כעסנו על מנהל בית ספר, מאוד מאוד כעסנו, מה זה, מה אתה, איך אתה יכול לעשות דבר כזה, וזה לא בסדר, וזה גזענות, וכולי וכולי. והמנהל היה תחת התקפה מאוד קשה שלנו, הוא אמר, אבל מה לעשות, אנחנו צריכים את הכיתה, אנחנו צריכים לעשות זה. זאת אומרת, מתוך הריב והסכסוך קשה, האמירות הקשות שאמרנו למנהל, הוא נאלץ לחשוף את האמת. שזה לא החלטה שלו בכלל. זאת הייתה החלטה של ראש המועצה. כי ראש המועצה חשב כנראה שאם יוציאו את הילדים מבית הספר, אז משרד החינוך ייתן מהר את התקציבים כדי שלא לעמוד בסכנה שיגידו שהוא גזען. משרד החינוך גזען, שמשרד החינוך מאפשר מצב שמוציאים את הילדים מבית הספר. אז מה אני אומרת? שוב, בגלל שילדים היו בכיתה נפרדת, זה אפשר גם לראש המועצה, כמו להרבה גורמים אחרים, להשתמש בילדים האלה כמו משאב, כדי להשיג דברים שהוא מעוניין בהם. עכשיו, מה הטענה הנוספת שלי? שאנחנו נורא בקלות אומרים, כן, הוא גזען. אוקיי, המעשה הוא מעשה של גזענות, נכון? בתוצאה. אבל אני אומרת, התוצאה היא תוצאה של גזענות, זה לא הסיבה. ומה שמעניין וחשוב לדעת זה מה הסיבה, מה עומד מאחורי המעשים הללו. למה הם קרו? ולמה הם קרו? למה הם התרחשו? למה ראש המועצה התנהג כמו שהתנהג? אנחנו צריכים להיות מעוניין, אנחנו צריכים לחשוף את הדברים שעומדים מאחורי האירועים הללו. ולא לקבל אותם ברמה של הדברים החיצוניים של מה שקורה בפועל, מה שגלוי לעין. הדברים החשובים הם מה שמוסתרים מהעין. ואם אנחנו נחשוב שזה גזענות, גזענות, אנחנו לא נראה מה עומד מאחורי זה. אנחנו לא נראה איך הגורמים הללו מנצלים את העולים לצורכיהם. וזה הדבר החשוב לראות. וחשוב להבין ולדעת שהעולים, כשהופכים אותם לקטגוריה נפרדת, שמטופלת על ידי כל הגורמים והארגונים הללו, הם הופכים להיות משאב להשגת צרכים ואינטרסים כאלה ואחרים של הארגונים. התוצאה היא באמת גזענות, מעשה של גזענות. אבל זאת התוצאה. הדבר החשוב יותר הוא, כמו שאמרתי, להבין שמדובר פה בהשגת אינטרסים, מימוש אינטרסים כאלה ואחרים של הארגונים שמטפלים בעולים. והאפשרות שלהם להשיג להם שתי אינטרסים צומחת או מתאפשרת כאשר הם מטופלים לחוד, כאשר מבחינים בינם לבין האוכלוסייה הרחבה, כאשר מטפלים בהם כקבוצה נפרדת. עכשיו, אותו דבר באמת, דברים דומים קרו עם הפנימיות. הרי העבירו את הילדים, בני הנוער, מגיל, אני לא יודעת אם זה מגיל 13 או גיל 14, העבירו אותם ככה במסה, למוסדות, לפנימיות, לפנימיות של עליית הנוער. עכשיו, באמת, על פניו, מלכתחילה, זה היה נראה יופי של מדיניות. כי המדיניות הזאת נותן להם הזדמנות
לקבל השכלה, לרכוש השכלה, להשתלב בקרב בני נוער אחרים, וליצור להם איזה מסלול של קידום לעתיד. והמוטיבציה החיובית הזאת, השיח הערכי הזה, הוא נמצא בתשתית של כל הטיפול בו לאתיופיה, כמו גם בנושאים חברתיים אחרים. אבל אתה יכול לראות, אם אתה קורא את המסמכים של משרד הקליטה, משרד הרווחה, משרד החינוך, אני יודעת, כל משרד שלא תיקח אותו, עליית הנוער, ודאי הסוכנות היהודית, אתה רואה את כל המסמכים הללו ומנוסחים באופן שמבטא דאגה ואכפתיות לצרכים של העולים ורצון עמוק לשלב אותם ולתת להם צ'אנס בעולם העבודה ובהשכלה ובכל התחומים. מה שקורה זה דבר הפוך בפועל. שוב, כמו שאמרתי, זה לא ממקום של לפגוע בהם, חלילה. אלא בדיוק מהמקום של ההתנהלות הבירוקרטית הטיפוסית של מערכות שרוצות לשרת את עצמן, שצריכות ורוצות לשרת את עצמן ופועלות ונוהגות על פי הנהלים והדפוסים של עבודה בירוקרטית. עכשיו, כשהעבירו את הילדים את המסות האלה של בני נוער לפנימיות, אז מה שקרה זה באמת הרצון הזה לקדם אותם, כמובן שהוא נפל, משום שמרגע, מלכתחילה, מאחר והם היו קבוצה נפרדת, אז לא היה שום אינטרס לשלב אותם, משום שככה קיבלו תקציבים יהודיים וייחודיים לקבוצה הזאת. אז למה נוותר? עכשיו, אתה יכול לראות איך זה עובד. נניח בבתי הספר, בתי הספר היסודיים, בכיתות קלט, עבור כיתת קלט, היו מקבלים תקציב מיוחד. והתקציב הזה הולך עבור מורה, אז זה מורה נוספת למערך בית הספר. זה שעות ניקיון נוספות, זה שעות ניהול נוספות, זה שעות מזכירות נוספות. מערכות בירוקרטיות אוהבות את זה, הן מחפשות כמה שיותר תקציבים, כמה שיותר משרות ותקנים וכולי. אז שוב, אני חוזרת לאותה אמירה שלי. העובדה שהאנשים נפרדים, מטופלים בנפרד, מביאה להם עוד תקציבים, עוד משרות וכו' וכו'. עכשיו, אותו דבר בפנימיות. מרגע, מעת שאתה הופך את הקבוצה הזאת לקבוצה שמטופלת באופן נפרד וייחודי, התקציבים שמגיעים, הם כבר מבטיחים שאתה לא תשלב אותם. אין להם עניין לשלב אותם. כי התקציבים מבטיחים שהמוסדות הללו, הפנימיות הללו, ימשיכו להפריד אותם, להחזיק אותם לחוד. עכשיו, אתה צריך להבין שהפנימיות הללו היו פנימיות כבר כמעט ריקות. אני צריכה לחזור קצת אחורנית לתקופה של, הייתי אומרת, כמעט קום המדינה, שנות ה-50, מתי שהפנימיות האלה הוקמו. למה הוקמו הפנימיות האלה של עליית הנוער? הם הוקמו כדי לקלוט את הילדים של השואה, ילדים יתומים מהשואה שהגיעו ללא הורים לארץ. הם קלטו את הילדים, הילדים גדלו. לא היו כבר יותר ילדים למלא את הפנימיות. מה עושה ארגון? הוא סוגר את עצמו? לא. אנחנו מכירים את ההתנהגות הארגונית הטיפוסית. הארגון מגדיר לעצמו מטרה חדשה כדי להמשיך להתקיים, ואם אפשר גם להתרחב. מה הייתה המטרה החדשה? המטרה החדשה הייתה לקלוט לתוך הפנימיות ילדים משכונות מצוקה. אז הכניסו ילדים משכונות מצוקה ומעיירות פיתוח לתוך הפנימיות הללו. עכשיו, גם המשפחות, כשהבינו שזה לא בדיוק מקדם את הילדים, כי שוב, הילדים האלה שוב הפכו להיות קטגוריה, הילדים מהקבוצות המוחלשות, כן? משכונות מצוקה וכו'. מרגע שהפכו אותם גם כן לאיזה קטגוריה, אתה אמרת בצדק מקודם, שלא מדובר פה דווקא בו לאתיופיה, אלא בשיטת ניהול, מדיניות, מדיניות שהיא כדאית למי שמקדם אותה. ואז אותו דבר עם הילדים, ברגע שהגדירו אותם כקבוצה נפרדת שזקוקה לטיפול מיוחד, הפכו אותם לאוכלוסייה מיוחדת, ובתוצאה האוכלוסייה נכשלת, מנוכשלת, כמו שסבירסקי מגדיר את זה, מנוכשלים ולא נכשלים. והאוכלוסייה הזאת, ההורים, המשפחות, הבינו שלא מקדמים בו את הילדים, להפך, יש פה למעשה תהליך שמנציח את הנכשלות, את ה...
את האפליה, את הכיפוח. אז ההורים התנגדו, וגם אז במוסדות האלה, הפנימיות האלה הלכו והתרוקנו. מה עושים? הגיעו ילדי עולי אתיופיה. אז מילאו את אותם, את הפנימיות עם ילדי עולי אתיופיה. עכשיו אני לא, עדיין אני לא טוענת שהם עשו את זה כדי להרע. אני טוענת שהם עשו את זה כי זה שרת אותם. וזה הביא להם הרבה מאוד, הרבה מאוד יתרונות. כאילו זה נשמע נורא בנאלי, אבל זה כאילו, זאת האמת הכי פשוטה. אתה יודע, מה עשו האמריקאים כשנלחמו נגד חינוך נפרד? המאבק הידוע של השחורים נגד חינוך נפרד. הרי גם אמרו להם, חינוך נפרד, תראו, אנחנו ניתן לכם אותו דבר בחינוך נפרד, נכון? והם בצדק, הם אמרו, לא, אנחנו לא רוצים חינוך נפרד, אנחנו יודעים מה המשמעות באמת, לא ברמה של הצהרה ועם כל הכבוד לכוונות שלכם. בפועל, ברגע שאתם מפרידים אותנו, התוצאות הן כבר ברורות לנו. ההפרדה הזאת מייצרת את הנחיתות, את האפליה, את הכיפוח, את הסטיגמה וכו'. אותו דבר פה, הדברים הם באמת, אני חושבת, אם אתה מסתכל על דברים עם עיניים פתוחות, הדברים הם ברורים לגמרי. זאת אומרת, אתה שואל עכשיו, אם אנחנו שואלים את השאלה, מהי הדרך להסתכל על קליטת עולי אתיופיה? הדרך היא לא לשלב, לא לראות בהם קבוצה נפרדת, קטגוריה נפרדת שעומדת בפני עצמה ומטופלת בנפרד ומצריכה כל מיני אנשי מקצוע כאלה ואחרים לטפל בהם. להפך, השילוב של עולים מאתיופיה בחברה הישראלית אומרת שילוב. מה זה שילוב? בטח לא הפרדה. מרכז קליטה זה הפרדה by definition, בהגדרה. זאת הפרדה, זאת הפרדה, איך שלא תסתכל על זה. עם כל ההשלכות והתוצאות שנגזרות מזה, שצומחות מזה. לכן, מרכזי קליטה זה אסון מבחינת ההשתלבות, זה אנטי השתלבות. כיתות קלט זה אנטי השתלבות, כלומר, לא צריך מרכזי קליטה לעולי אתיופיה, ולא צריך כיתות קלט לילדים של עולים מאתיופיה. ויש לנו דוגמה, עולי רוסיה, העולים מרוסיה הגיעו לפה בהמוניהם, מיליון איש הגיעו, בתקופה מאוד קצרה. והם השתלבו, אפלה ופלה, בצורה מאוד מאוד טובה, יחסית, לא שהיא לא היו בעיות, בטח היו בעיות, אבל כשאתה מסתכל על אוכלוסייה של מיליון איש שמשתלבת בחברה במהירות בלתי רגילה, ומה, אבל אתה שואל את עצמך, איך זה קרה? פשוט מאוד, אנשים קיבלו בבנק את הסכום כסף, את הסל קליטה, לקחו את הכסף, לא היו צריכים פקידים, לא היו צריכים מרכז קליטה, לא היו צריכים שום טיפול מיוחד. הם יודעים מה טוב לעצמם יותר מכל אחד אחר, בוודאי יותר טוב מכל פקיד, שחושב שהוא יודע בשבילם מה טוב בשבילם. הלכו לגור בכל מקום שנראה להם, בוודאי שהתאימו את מקום המגורים למקום שבו הייתה להם עבודה ופרנסה, ודאגו שהילדים במיידית ייכנסו למערכת החינוך, ישתלבו בתוך מערכת החינוך. והשילוב הוא שילוב מיידי, השתלבות מיידית. עכשיו יגידו לך אבל העולים מאתיופיה זה משהו אחר, חזרנו לתרבות. הם באו מתרבות אחרת, אומרים לנו. הם לא יכולים להשתלב בתרבות המודרנית, המערבית, הטכנולוגית וכו'. הם זקוקים לטיפוח, לעזרה, להדרכה, ייקח עוד הרבה מאוד זמן עד שהם ישתלבו, יהיו מסוגלים להשתלב בתרבות הזאת. אז כמובן שחזרנו לאותם טיעונים שמצדיקים את המדיניות, המדיניות המפרידה והמדיניות שמייצרת את הגזענות, המדיניות שמייצרת את ההתייחסות המתנשאת, את ההרחקה שלהם, את ההדרה שלהם, את המסלול הבטוח לשוליות חברתית.